חברים, כאן נראה לי פטר, אח של גל, והיום הוא אמר לי לעשות פתיח בבלוג שלי. אז היום אנחנו הולכים לעשות את אתגר עם הדבר הבא, אנחנו צריכים לתפוס את הכדור ולכל אחד יש 10 שניות תפוס. ומי שלא תפוס. והנה המתמודדים, ואנחנו המתמודדים השניים. והנה המתמודדים שלנו להיום, מתן חיים וגל יוסף. אני מקווה שיש לי מספיק חיים בואו נתחיל. אוקיי חברים, אני אתחיל ראשון ואתם תבינו. טוב, 10 השניות שלך מתחילות מעכשיו. 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1, 0! הוא הצליח! זה קשה חברים, אני מזכיר. הולך להיות כאן אחד שיפול לתוך הבריכה. עכשיו אני אתחיל לצלם. עכשיו תוריד. וזה גד, אח שלי, המנהל של הערוץ. אוקיי. תגידו לי מתי להתחיל. 3, 2, חכה. אוקיי, הוא זרק את הכדור למים כמו מטומטם. לא, אבל למה? למה מתן קפץ לתוך המים? אני לא יודע. אבל תצא משם. אוקיי, גד מחכה שם בינתיים. כל שנייה הולך לו ממקום. ו10 השניות שלך מתחילות עכשיו! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! אוקיי, עכשיו צריך לזרוק את גד למים. חכה! שנינו צריכים לזרוק אותו. ועכשיו אנחנו זורקים את גד למים. אתה מוכן גד? לא. 3, 2, 1. עכשיו תור מתן. תורו לתפוס את הכדור. שב בשקט. שים את הכדור באמצע. מתן, החבר של מנהל הערוץ גד, עכשיו עושה. אם אתם אוהבים את הסרטון. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! זרוק, כן! אוקיי חברים, אם אהבתם את הסרטון, תפרגנו בלייק ובסאב, ותסכמו לפעמון לקבל ממנו עוד סרטונים. אוקיי חברים.